לא תאמינו, לא רק במועצה המקומית שלכם יש פרוטקציה לקרובי משפחה. לאחרונה הצטברו עדויות לכך שברירת שערים ועזרה הדדית בין קרובי משפחה קיימות לא רק בבעלי חיים, אלא גם בצמחים. נשמע עוד על הגילוי הזה מהדוקטור עומר פליק, חוקר וראש המחלקה להוראת המדעים במכללה האקדמית אחווה. בוקר טוב. בוקר טוב, שמעון. היי, מה נמצא כאן לגבי צמחים? מה הם כאילו אומרים, היי, אחי, התפנה מקום במחלקת כספים, בוא, אני אסדר לך משהו? משהו כזה. בעיקרון, הרי גם אנחנו וכל אורגניזם וכל יצור חי, הוא בדרך כלל מתחרה עם, עם מי שקרוב לו. בעיקרון, עם אותו המין הביולוגי. כי בעיקרון, אם אנחנו מתחרים עם אותו המין הביולוגי, זה שיש לנו בדיוק את אותם דרישות אקולוגיות. ממש את אותם צרכים. כן. אבל מה? בעיקרון, אנחנו יותר נדיבים או יותר אלטרואיסטים, יותר נחמדים לבני משפחה. וזה בדיוק גם קורה לצמחים. אין להם מוח, אין להם מערכת עצבים, ועדיין הם יודעים לזהות מי בן משפחה. עכשיו, כשאני אומר מי בן משפחה, אני לא מתכוון משפחת המורכבים, למשל, של צמחים, או משפחת הדגנים, אני ממש מתכוון למשפחה, לאמא שיודעת לזהות את הילדים שלה, את הזרעים שלה, את ה... נכדים שלה. המשפחה הקרובה. נכון, המשפחה הגרעינית הקרובה. וואו, איך היא מזהה אותם? שאלת המיליון דולר. מה שאנחנו חושבים, שבעצם יכול להיות שהם מעורבים, זה בעצם עכשיו מה שאנחנו מנסים לבדוק. קודם כל גילינו שבאמת הם יודעים לזהות את בני המשפחה, הם פחות מתחרים איתם, הם יותר סבלניים. איך זה התגלה? התגלה למשל, יש לנו עציצים שקופים, ואנחנו יכולים לראות, לשים נגיד אמא יחד עם הבת שלה באותו עציץ, ולראות למשל את מערכת השורשים, שהם פחות תוקפים אחד את השני, הם פחות נכנסים לטריטוריה של אחד של השני. כלומר שוב, אם תשים ליד אותה אמא, אני אוהבת להגיד אמא בהקשר הזה, אם תשים ליד אותה אמא, צמח שהוא מאותו מין, אבל הוא לא צאצא שלה, תהיה יותר תחרות מאשר עם שורש של צאצא שמגיע ממנה? נכון. וואו. כלומר, הייתי אומר רחוק גנטית. רחוק גנטית. זה מדהים. גנטית, נכון? אני חושב שאת צודקת. זה באמת מדהים. כלומר, אז היא פחות, לא רק שהיא נלחמת פחות, או שולחת יותר שורשים כדי לתקוף, או כדי לכבוש את הטריטוריה, אלא גם, אנחנו מצאנו שגם מערכת הנשימה שלה היא שונה. כלומר, אם הצמח, אני לוקח את מה שאת אמרת, אם הצמח יחד עם הילדים הגרעיניים שלה, היא נושמת הרבה יותר בנינוחות, הרבה יותר לאט, כאשר היא נתקלת בבן משפחה, במישהו קרוב גנטית. וכאשר היא נתקלת במישהו רחוק, היא בעצם יותר באלרט, היא יותר... כן, רגע, מי זה בן אדם הזה? אולי ייקח לי משהו, אולי אני לא רוצה בהכרח לחלוק איתו או לתת לו. נכון. כלומר, לא הבן אדם, אלא הצמח. טוב, נכון. וואו, זה מעיף את השכל, כמו נכון. שאומרים. נכון. האם אנחנו בעצם יכולים או רוצים להשליך מהמחקר הזה על שאלות נוספות שקשורות לרבייה של צמחים, לאבולוציה שלהם, על שיתוף פעולה ביניהם? תראי, כן, וגם אל תשכחי שאת יכולה להשליך את זה, המדע שאנחנו עושים, אני לך תחזיל יותר רחוק, אוקיי? המדע שאנחנו עושים זה מדע בעצם בסיסי. עכשיו, כלומר, זה למען הסקרנות של הבן אדם, כי זה באמת מאוד... מאוד מנה, כמו שאת אומרת, מעיף את השכח, מעיף את המוח. אבל תארי לך שאם אנחנו יודעים, אם אנחנו מוצאים, את איך מדברת על מנגנון או על מנגנון האפשרי, אם אנחנו מוצאים את המנגנון האפשרי, שצמחים יודעים לזהות את הצאצאים שלהם, ועל די כך הם מתחרים פחות, אז יש לך בעצם יותר יבול בחקלאות, כי בעצם יש לך פחות השקעת אנרגיה בהתגוננות, פחות השקעת אנרגיה בתקיפה, אז יש לך יותר אנרגיה... לצמיחה, אולי פיתוח של פרי, של מזון, דברים כאלה. נכון מאוד. נכון. וזה עד שנגלה כמובן במחקר הפוך, שנוכחות דווקא של צמח שהוא לא קרוב משפחה, גורם את הצמחים להיות עמידים יותר, דווקא בגלל האלרטנס שלהם. נכון שתמיד יש אפשרות כזו גם. את צודקת, כי נגיד במובן ההיפותטי, אם את לוקחת צמחים שמפרישים ריחות, למשל ננה, סתם לקחתי את זה בתור דוגמה, כאשר הוא נתקע עליי במשפחה או במישהו שקרוב לו גנטית, הוא לא צריך אולי להפריש כל מיני ריחות חזקים כדי להתקיף אותם. כלומר, אם הצמח אז אולי
מישהו רחוק. יכול להיות שאולי הוא יהיה יותר טעים ויותר ריחני ויותר ארומטי. כלומר, אפשר לקחת את זה לכל הכיוונים. נכון. עכשיו, איך הם עושים? עכשיו, איך הם עושים את זה? א', יכול להיות שאולי זה מין אותות, אני לא יודע, אבל יש לנו כל מיני סבורות. וגם גילינו איזה משהו. קודם כל יכול להיות שזה אולי אותות חשמליים, שלכל צמח יש לו אולי איזה מין אות חשמלי או פולסים חשמליים, ועל די כך הוא בעצם יודע לזהות מישהו קרוב. כן, זה מין דש גנטי כזה חשמלי, אוקיי. נכון, נכון, כמו איזה מין טביעת אצבע. כן. אוקיי, חשמלית כזאת. ומה שאנחנו בעצם גילינו במחקר, אנחנו עדיין צריכים אבל לדייק את זה ולהוכיח את זה יותר, אבל בעיקרון התוצאות הראשוניות, ויש את ראשונה, מראה שכאשר שערכב הכימיקלים שהצמח מפריש או שהשורשים שלו מפרישים, הם שונים כאשר הוא נמצא לבד, כאשר הוא נמצא בן משפחה קרוב, הם די דומים, אבל כאשר הוא נתקל במישהו רחוק ממנו, בעצם הרכב הכימיקלים שהוא מפריש, הוא פשוט משתנה. כלומר, מאוד יכול להיות שהוא מזהה אחד לשני, ואז הפרש הרכב הכימיקלים שהוא מפריש, שורשים וגם עלים, מפרישים כל מיני אותות כימיים, הם משתנים כאשר הוא נתקל במישהו קרוב או מישהו רחוק. שיו. איך עושים את זה? נכון, מטורף. ממש, טוב, הבומבה הזאת כולה, כלומר, סליחה, ממצאי המחקר הזה, יוצגו בכנס אקולוגיה של הצמח, נכון? של המכללה האקדמית אחווה, שיחל מחר? נכון, מחר ומחרתיים, ב-4 ו-5 ביולי, יש לנו, יתקיים כנס בינלאומי בנושא אקולוגיה של הצמח, מכללה אקדמית אחווה, גם המחקר הזה וגם מחקרים אחרים, גם בנושא של אקולוגיה, פיזיולוגיה, ביוכימיה של צמחים, קצת חקלאות, תקשורת בין צמחים, שזה בעצם ההתמחות שלי, יוצגו בכנס הזה, ואני באמת... הציבור מוזמן, כמו שנהוג לומר? כן, בהחלט. שיעה. טוב, נהדר, נשמח לשוחח איתך, תודה רבה, אני אשתדל פה לברוח מהאולפן ולהגיע, נשמח לשוחח איתך גם בעתיד על תקשורת בין צמחים, נושא מרתק, דוקטור עומר פליק, חוקר וראש המחלקה להוראת המדעים במכללה האקדמית אחווה, תודה רבה, בוקר טוב. תודה רבה, שלום, בוקר טוב, ביי.